אופטיקה אלתרים, סניף חדש בקניון חולון, ומתנה למגיעים לסניף היום, ערכת אביזרים למשקפיים במתנה, רק למגיעים היום, הסניף החדש של אופטיקה אלתרים, קניון חולון, קומה ראשונה. הלו. שלום נתן. שלום גם לך. אני רציתי לדבר על שתי נושאים, אחד זה על דן שפירו, שלכלך על מדינת ישראל. מה לכלך? תזכר לי. הוא אמר שאנחנו מתנהגים בחוקים אחרים ואנחנו מפלים. כל מילה שהוא אמר בסלע, מוצדקת. כל מילה בסלע. שיבדוק בארצות הברית ששם הם יורים בשחורים.